מדריך לקומה שנייה. כל מה שצריך זה לחסוך כסף. תלחצו על החיצים. ותראו מה זה מראה לכם להביא ותביאו. לי זה מראה טונג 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 סהור וטריפי טרופי. בואו נחפש טונג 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 סהור. מצאתי אבל אין לי מספיק כסף. מחכים שהנוביני פצניני יביא לי כסף. מספיק זמן. מצאתי את טונג טונג סהור סוף סוף. עכשיו משיגים את טריפי טרופי. הנה הוא איזה כיף. יש לנו 2 עכשיו חסר כסף צריך לחסוך. 1, 2, 3, 4. עשיתי איתחול מחדש. יש לי את הדבר הזה שפתח למי שיש לי בחברים. אין לי קומה שנייה כי צריך עוד איתחול אחרון. לי זה מראה בונקם בלבוא. וגם את בר פטפים. הנה בונקם בלבוא. זהו חברים, הייתי צריכה למצוא את בר פטפים אבל אין לי כוח, תשיגו אותו ותשיגו כסף ביושים.